הרעיון פשוט מבעיל. בואו נסתכל על הפסוק מפרשת השבוע. וידבר אדוני אל משה ואל אהרון ויצווהם בבני ישראל ואל פרעה מלך מצרים להוציא את בני ישראל מארץ מצרים. מה רש"י הקדוש כותב לנו? רש"י הקדוש כותב לנו, והנה אני מקריא לכם, ציוון עליו לחלוק לו כבוד בדבריהם. הווה אומר שמשה ואהרון נצטוו לחלוק כבוד לפרעה. שואל החתם סופר, שאלה נוקבת. למי לחלוק כבוד? לאותו מלך עריץ, מלך רשע, שכל יום היה שוחט 300 ילדים ורוחץ בדמם, שהרג מיליונים בעם ישראל במשך 210 שנות שעיבוד. על מה לחלוק לו כבוד? אומר החתם סופר רעיון שפשוט אם נקשיב ונתבונן, זה ישמח אותנו ביותר. תדעו לכם, אומר הקדוש ברוך הוא למשה ואהרון, אם אתם תבזו את פרעה ולא תדברו אליו בכבוד, ימחל לו כל העוונות שלו, ואז אני לא יכול לתת לו את העשר מכות. כלומר, אם יבואו משה ואהרון ויגידו לפרעה, קטנצ'יק, הלו אתה, נמוכצ'יק, והוא יתבזה ליד כל השרים שלו, הוא יקבל אלבום פנים, אז ממילא הוא יתבייש, ואז ימחלו לו כל עוונותיו. רגע, שואל החתם סופר, גם כל ה-300 ילדים שהוא היה רוצח כל יום, כל אותם מיליונים של עם ישראל שהוא הרג במצרים, הכל היה נמחל לו. עם ישראל קדושים. מספרים על רבי מנחם מנדל מפרישמילן, שפעם אחת הוא בא לחסידים ואמר להם, בעוד שבועיים אני עושה לכם סעודה, סעודת הודעה לקדוש ברוך הוא. בואו, תשתתפו. שאלו אותו הרב, לא שמענו שהוא נולד איזה בן, איזה בת, או שהרב ניצל מאיזושהי צרה, על מה ולמה כל השמחה? אמר להם, בעוד שבועיים בסעודה אני אגלה לכם. הגיעה הסעודה ואז הרב אמר להם, מקובלני מבית אבותיי, שברגע שחס ושלום נגזרת איזה גזרה על האדם, איזה מחלה סופנית, איזה גזרת מיטה, או כל דבר שהוא לא טוב חס ושלום, אפילו בפרנסה, אז כשרוצים להמיר את העונש הזה בדבר קל מה שנקרא, מה עושים? מחפשים זכות אבות. וכשמוצאים זכות אבות לאדם, אז מיד שולחים לו איזה בן אדם שיבזה אותו, שילבין את פניו. ספר הרב, אותו רבי מנחם מנדל מפרישמילן, באותו בוקר, שאז ראיתם אותי באותו יום, והכרזתי לכם שאני עושה סעודת הודיה, באותו בוקר, בבוקר שקמתי בעלות השחר להתפלל במניין ותיקין, ראיתי בן אדם שביזה אותי וכילל אותי וממש התביישתי. ואז נזכרתי במה שאמרו לי אבות אבותיי, שכנראה נגזרה עליי איזושהי גזרה קשה, והמירו לי אותה בביזיון. לכן עכשיו אני עושה מסיבת הודיה. מסיבת הודיה. עם ישראל קדושים. תקשיבו טוב למה שאומר רבי מנחם מנדל, ותקשיבו טוב למה שהתורה אומרת. כשאדם מקבל ביזיון, הוא רוצה לנקום ולנטור ולא יודע מה לעשות למבזה. תאמרו לו תודה, כי אומרים דורשי רשומות, הטוב שברופאים לגיהנם. מה הפשט? הטוב שברופאים זה אותו יהודי שביזה אותך. למה? כי הוא ריפא אותך מכל המחלות, הוא אמיר לך את כל המחלות שהיו צריכים לבוא עליך. אבל אחרי הכל הוא צריך דינו לגיהנם, מכיוון שהוא ביזה אותך, מגלגלים חובה על ידי חייו. עכשיו מפה נתחזק ונראה כמה אנחנו צריכים לשמוח כשמישהו מבזה אותנו, כשבאים עלינו כל מיני עלבונות, ירידות, אם זה מהבעל, אם זה מהילדים, אם זה מהשכנים, אם זה מהבוס. אבא, תודה אבא. עכשיו אני יודע שאני נקי כמו ביום היוולדי, ועכשיו יבואו לי כל הישועות.